למעשה מתחילים היום בתחרות הראשונה מתוך 8 תחרויות בכל העולם שהפוקוס שלהם הוא חדשנות בספורט. לאף אחת מהנבחרות שהגיעו לבניין הוועד האולימפי בתל אביב, אין כנראה סיכוי להביא מדליה אולימפית. ובכל זאת, הן הגיעו להתחרות על מקום באולימפיאדת ריו בעוד כחודשיים. If you can't measure it, you can't improve it. ספורטון מתעסקת בצילום ספורט אקסטרים מסלולי. קריאות הבאה לשנות את עולם האימון האישי. החבר'ה האלה אולי לא ספורטאים גדולים, אבל הם בטוחים שיש להם טכנולוגיה שתהפוך כל ספורטאי, מקצוען או חובב, לטוב יותר. LED lights along the bottom of the pool will make sure you meet your challenges and stay on track. מערכת תאורה חכמה לבריכות מאפשרת להתעדכן תוך כדי אימון במספר הבריכות שנחצו, מהירות ובפרמטרים אחרים. מערכת אחרת מסייעת לחותרים להפוך את האימונים שלהם ליעילים יותר באמצעות חיישנים שמנטרים כל פעולה. Presenting the Watt Team Power Beat. התוסף הזה לאופניים ייתן גם לרוכב החובב נתונים שכל מקצוען היה שמח לקבל ובמחיר שפוי. תחום הגאדג'טים שקשור לספורט הוא שוק בצמיחה מאוד גדולה. הרבה מאוד חברות גדולות בינלאומיות נכנסות עכשיו לתחום הזה, גם להשקעות אסטרטגיות וגם לרכישות. ועל הגל הזה בדיוק מבקשים לעלות ארגון הייפ בשיתוף הוועד האולימפי בישראל. יחד הם יזמו את התחרות הזאת שמתקיימת במקביל ב8 מדינות בעולם ומיועדת לסטארט-אפים בתחום הספורט. הזוכים מכל מדינה יגיעו לגמר בריו והתחרו שם על פרס של 100,000 יורו ובעיקר על תשומת הלב של ענקיות הספורט. שוק החדשנות בספורט מוערך היום בכ-250 מיליארד דולרים ועדיין יחסית לשווקים אחרים נמצא בתחילת דרכו. חברות הטכנולוגיה וחברות ציוד לספורט משקיעות היום יותר מבעבר במחקר ובפיתוח בתחום הזה. 175. והישראלים הם תופסים מקום של כבוד גם בתחום החדשנות בספורט. וזה מה שנקרא הסמארט קורט, המגרש החכם. פה בעצם אתה יכול לעשות את האימון הכי טוב שאפשר לטניס. הטכנולוגיה של פלייסייט שמבוססת על מערכות הדמיה לתחקור ביצועים של מטוסי קרב יודעת לנתח אוטומטית ובזמן אמת את כל מה שמתרחש על המגרש. המצלמות שמשקיפות על המגרש מעבירות את המידע למחשב והשחקנים או המאמן יכולים לקבל מיד תצוגת וידאו וסטטיסטיקה של כל מהלך. ברגע שאני לוחץ על קורט ויו אני מקבל ממש את כל הוידאו של מה שעשינו. אני יכול לראות ממש, ללכת אחורה, אני יכול ללכת קדימה בסלואו מושן עם היד שלי. כל חוותה מתויגת באופן אוטומטי, ללא מגע אדם, הכל נעשה באופן אוטומטי, וכל חוותה בעצם רשומה פה, אני יודע מי חוות אותה, מתי הוא חוות אותה. אתה יכול גם לראות אותה? כן, ברגע שאני לוחץ עליה, אופ, קפצתי ישר אליה בזמן. המערכת הזאת כבר מותקנת בכ-300 מגרשי טניס בעולם, כולל בווימבלדון וברולן גרוס, והחברה קיבלה הבעת אמון גדולה כשהטניסאי הטוב בעולם, נובק ג'וקוביץ', החליט להצטרף אליה כמשקיע. Well, PlaySide is revolutionizing the sport in a way. The amount of data that you get, it's remarkable. לאחרונה החלה החברה להתרחב גם לתחומים נוספים והתקינה מערכת דומה גם במגרשי כדורסל, בין היתר במגרש האימונים של אלופת ה-NBA גולדן סטייט. מה הסיכוי שעד האולימפיאדה הבאה המערכת שלכם תהיה פרוסה במגרשי הטניס? הייתי מאמר על זה. והזוכה הוא ריידון. בחזרה לאולימפיאדת הסטארט-אפים. את המקום הראשון בישראל כתפו משקפי סקי שיהפכו את החוויה למשחק אינטראקטיבי של מציאות רבודה. עכשיו הם גם צריכים לנצח בתחרות הגמר בעוד כחודשיים בריו, שם יפגשו את שאר הנבחרות הזוכות מהעולם. הלוואי ואנחנו בספורט היינו ברמת הסטארט-אפיסטים והיזמים הישראלים, ככה שאני מצפה מהם להישגים. אני מקווה הנבחר פה יגיע לריו ויחזור עם המקום הראשון.